עכשיו. שלום לכולם. ביום יומיים האחרונים יצא לי להתקל בתופעה מאוד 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 יפה. מגיע הפטרן השחום, דגים שבדרך כלל נמצאים בתוך השונית, בחודשים שהמים מתחילים להתחמם, עוזבים את השונית בלהקות והופכים לכדור של אלפי דגים. הדגים האלה משחררים את תוצרי הרבייה שלהם באופן מתוזמן למים באור אחרון, ומי שזוכה לראות את התופעה הזאת מבין כמה שהתופעה הזאת תופעה מדהימה. השנה הזאת, כפי שנראה, החבר'ה התחילו מוקדם קצת. אנחנו בדרך כלל רואים את זה בחודשי הקיץ, יולי-אוגוסט, השנה הם התחילו טיפה לפני, אבל עדיין אנחנו מאוד מאוד נהנים לראות, ואם מישהו נתקל בזה, כמובן, לזכור שזה הליך רבייה טבעי. אנחנו עושים כל הניתן שלא להפריע, להסתכל מהצד, ליהנות, מבלי להשפיע. שיהיה לכולנו המשך קיץ חם ונעים.